שלום חברים, צביקה כאן, והיום יש לי מוצר שאתם לא מבינים כמה זמן נמצא ברשימת הקניות שלי. יש לי רשימת קניות שכרגע עומדת על 40 ומשהו מוצרים, וזה בהנחיה המוצר שיש עליו את התעדוף הכי גבוה. אנחנו מדברים כנראה על המצלמה לרכב הכי טובה בעולם, ושאני אומר הכי טובה בעולם, אני אתבסס על דברים שאני קורא באתר דשקם טוק, שזה האתר הכי גדול אי פעם למצלמות לרכב, והוא בחר בדבר הזה, שזה ויאפור A119S, למצלמה הכי טובה, ואנחנו נדבר היום למה. אני גם מראה לכם וידאוים במהלך הסרטון הזה של מה שהמצלמה הזו מייצרת, היא כבר מותקנת לי ברכב, ואתם לא מבינים כמה אני מרוצה. אז אנחנו נדבר על כל המיליון פיצ'רים שיש למצלמה הזאת היום, אבל אם אתם פעם ראשונה בערוץ, זה זמן טוב ללחוץ פה על הכפתור האדום למטה. הכפתור הזה דואג שאתם תהיו מחוברים לכל הסקירות גדג'טים שאני עושה, ויש לי די הרבה דברים מעניינים שסיקרתי, כמו קומקום חכם, רחפנים, טיסנים ועוד הרבה מאוד דברים שאתם לא רואים בדרך כלל, כולל המצלמה הזאת. אז אנחנו נתחיל לדבר על המצלמה. קודם כל המודל זה A119S גרסה 2, וכמו תמיד בתיאור של הסרטון פה למטה, יש לכם קישורים לאיפה אפשר להשיג את המוצר הזה וכמה הוא עולה. המצלמה עצמה היא מצלמה מאוד מעניינת, יש לה שתי גרסאות, גרסה אחת עם זווית צילום צרה, שהיא לא באמת צרה אגב, וזווית צילום רחבה. הצרה זה 135 מעלות, שאם אתם שואלים אותי, זה מה שאתם גם תראו בסרטון הזה, זוהי הזווית המעולה ביותר לצלם סרטונים מהרכב שלכם, מניסיון שלי, כי אני גם עברתי ממצלמה אחרת, יש לכם סקירה בכפתור ה-I למצלמה הזאת, ויש לנו אופציה גם לרכוש את הדגם הזה בזווית אחרת, שהיא 160 מעלות. אז בואו נדבר רגע על מה באמת מיוחד במצלמה הזאת. דבר שמיוחד במצלמה הזאת, חברים, זה היכולת שלה לצלם בתאורה, תנאי תאורה נמוכים. יש לה עדשה של F1.6, שזה יותר טוב משיומי ובערך מכל מצלמה אחרת בשוק. זה אומר שגם בלילה אתם תוכלו לראות מספרי רכב במקרה של חס וחלילה אירוע בטיחות, וגם באופן כללי, איכות התמונה שלכם תהיה יותר טובה, יש הרבה יותר אור שנכנס למצלמה. למצלמה עצמה יש חיישן סוני פשוט מעולה, ואם אתם לא צריכים את כל התנאי תאורה בחושך, תסתכלו על המודל השני שאני שם לכם בתיאור של הסרטון, אם אתם נוסעים בעיקר ביום, בשביל הדגם השני שהוא טיפה יותר זול לדעתי. אז בואו נסתכל רגע על עוד נתונים שיש פה. דיברנו על 135 מעלות, זווית תמונה שיש לנו למצלמה הזאת. מעבר לזה יש פה GPS, זה אומר שאתם מסתכלים על הווידאו של שצולם, אתם גם יודעים באיזה מקום זה צולם, אפשר כמובן לבטל את האופציה הזאת. אפשר להכניס עוד נתונים, כמו לדוגמה מינוחים מסוימים שיהיו קיימים על גבי הווידאו, אם זה משהו שחשוב לכם. ובנוסף יש לנו פה איכויות מטורפות של צילום. אנחנו מדברים על 1080p 60 פריים שנייה, יחד עם חשיפה, מה שנקרא, תנאי צילום טובים בתאורה נמוכה. ובנוסף, אם אתם חשוב לכם יותר פריימים, אתם יכולים להגיע ב-720p ל-120 פריים לשנייה. לא משהו שחשוב לי, ולכן אני השארתי את זה על 1080p 60, משהו שאני ממליץ גם לכם בהנחה וקניתם את המודל הזה. מעבר לזה, המצלמה עצמה בנויה במבנה שהוא מאוד דומה להרבה מאוד דברים שיש בשוק. תסתכלו פה בכפתור ה-I אם אתם מבינים למה אני מתכוון. ומה שזה אומר, זה די אומר שהמצלמה חבויה, היא לא מסתירה לכם חלק מהדשבורד, היא לא יושבת בחלק התחתון, היא יושבת ממש מאחורי המראה של הרכב, שזה מעולה מבחינת הצרכים שלי ושל רובכם לפי דעתי. וכמו שאמרתי, יש פה איכות תמונה מעולה, כי יש פה מנגנון שנקרא WDR, זה בעצם Wide Dynamic Range, שזה אומר שאתם תראו הרבה מאוד צבעים בתוך מה שהמצלמה הזאת יודעת לצלם. אם אתם נוסעים בחניון לדוגמה, אתם ממש תוכלו לראות את ההבדל בגווני צבעים של חושך לאור, וזה משהו שתקבלו ב-WDR. ואם אנחנו מסתכלים רגע על המצלמה עצמה, בחלק הקדמי אנחנו נראה את העדשה שלה שהיא טילטבל, זה אומר שאתם יכולים להוריד ולהגביה אותה כדי לייצר את התמונה הכי טובה ברכב שלכם. מעבר לזה בצד כמובן מחבר מיני USB, מחבר וידאו אאוט, לא ראיתי את זה כמעט באף מצלמה ואני אישית לא הולך להשתמש בזה. כל הכפתורים, כולל כפתור רקורד שיש מאחוריו LED אדום, זה אומר שאתם תראו את הכפתור הזה בכל מצב, גם אם המסך לא פועל במהלך הנסיעה, אם תרצו להתחיל הקלטה או להפסיק הקלטה.
עכשיו, אם אתם לא מפעילים על הקלטה על המכשיר הזה והוא מחובר לחשמל, הוא ייתן לכם התראה כל הזמן שזה קורה. אז אתם תמיד תדעו שאין לכם כרגע הקלטה, וזה לא יקרה מצב ברכב שהמצלמה משום מה לא הקליטה, שזה משהו שהוא מאוד חשוב במכשיר בטיחות. אגב, לגבי אנבוקסינג, למי ששואל, אין פה יותר מדי דברים. אתם תקבלו את המצלמה, את השקע 24-12 וולט שמתאים לרכב שלכם, את הקבל הארוך שהוא מעולה בשביל להגיע למאחורי המראה, וחמישה קליפסים שיוכלו להחזיק את הקבל שלכם ברגע שזה יהיה מחובר כמובן לחשמל. כרטיס SD עד 128 ג'יגה ו-32 ג'יגה שאני שיט משתמש. 32 ג'יגה יספיק לכם ל-5 שעות הקלטת וידאו ב-1080p 60 פריים לשנייה, וגם המצלמה מקליטה אודיו ברכב. זה אומר שאם אתם גם רוצים להקליט את מה שמדברים עליו במהלך הנסיעה, גם זה משהו שיוקלט במצלמה המדהימה הזאת. אני ממשיך עם הפיצ'רים, שימו לב כמה דברים יש פה. מערכת LDWS וגם collusion warning. זה אומר שהמצלמה הזאת יודעת לנתח את התמונה ברמה שתתריע לכם על collusion warning, על LDWS, סטייה מנתיב. אני אישית לא בדקתי את הסטייה מנתיב כל כך הרבה, וגם לא ראיתי שזה צפצף באמת שסטיתי מנתיב, אבל בקולוז'ן המצלמה עשתה את העבודה בהרבה מקרים שבהם אני נסעתי מהר יחסית ובלמתי בלימה חזקה יחסית. אז זו מערכת שאפשר להפעיל עליה חבות שקיימת על המצלמה הזאת, והם גם כל הזמן מעדכנים גרסאות, חברים. זה מוצר שכל הזמן מתפתח עם עוד פיצ'רים. לאחרונה הם הוסיפו את הפארקינג מוד, ויש עוד הרבה מאוד פיצ'רים שהם הוסיפו שמאפשרים לכם לעשות עוד דברים עם המצלמה הזאת. סתם לשם השוואה, הם הוסיפו עכשיו טיימלאפס. אני יכול אשכרה להגיד למצלמה, במקום להקליט את הוידאו הרגיל, גם להקליט טיימלאפס, וזה אומר שאני ממש אראה נסיעה ממש מהירה שלי, אם אני רוצה להשתמש אחרי זה בוידאו הזה. אז יש הרבה מאוד פיצ'רים שנכנסים לפה. עכשיו, מעבר לזה, בואו נדבר רגע על הדברים החשובים. יש פה G-Sensor, המצלמה תזהה מתי שקרתה תאונה ותנעל את הקובץ אוטומטית באותה סיטואציה. זה אומר שגם אם אתם כרגע לא בפוקוס או לא ברור מה קרה, אחז חיה קרה אירוע, המצלמה עצמה תנעל את הקובץ ברוב התאונות, ואפשר גם להגדיר באיזה רגישות תהיה לג'י-סנסור הזה, ואז למעשה יש לכם קובץ נעול, המצלמה לא תשכתב עליו, לא משנה מה. בכל מקרה, במקרה אירוע, הדבר הראשון שאני ממליץ לעשות, זה ללחוץ כמובן על הכפתור הזה, שאומר לכם, אומר למצלמה, קרה משהו, אני צריך שתשמרי את הקובץ הזה ואל תשכתבי עליו, ולנתק את המצלמה מהמקום, לקחת אותה, או לנתק את הכרטיס SD card. זה מה שאני אישית הייתי עושה. וואו, יש כל כך הרבה דברים שדיברנו עליהם. אז 32 ג'יגה יספיק לכם ל-5 שעות, ואתם יכולים לשים עוד 128 ג'יגה כרטיס, כדי שאם אתם בכלל לא רוצים לדאוג לכמה הקלטתם בתוך המכשיר הזה, אז זה משהו שאתם תרצו לעשות. המצלמה עצמה מגיעה עם חוברת שתסביר לכם על כל הפיצ'רים שאני הרגע דיברתי עליהם. אני שם לכם מהלך הסרטון הזה וידאוים שאני הקלטתי גם ב-WDR, גם בלילה, גם במהלך היום, כדי שתוכלו לראות באמת כמה המצלמה הזאת טובה. תראו איזו עדשה ענקית, זה פשוט מדהים, מוצר באמת פנטסטי. ואני אישית עכשיו נוטש את המצלמה הישנה שסיקרתי בערוץ, כמו שאמרתי גם בכפתורה יש ללינק, ועובר למצלמה הזאת, ל-Viaphor A119S. עכשיו, מי שרוצה וחקר, יש שני דברים למצלמה הזאת, A119S ו-A119. בואו נדבר על ההבדלים ביניהם. ה-A119S, שזה מה שאתם רואים פה, זה 135 מעלות זווית פתיחה של תמונה, או שכחתי איך אומרים את זה, אבל זה מושג בעולם הצילום שאני יודע אותו בדרך כלל, אני מתרגש, אין מה לעשות, תנו לי לייק בכל זאת. ויש לנו את ה-A119 בלי ה-S, שזה 160 מעלות, אוקיי? אז ב-160 מעלות אתם תקבלו טיפה יותר רוחב. אני מצאתי שב-135 אני עדיין רואה את הקצוות של כל מה שאני צריך, ולכן התמונה פחות מעוותת ואני מעדיף אותה. ומעבר לזה, ב-A119S, שזה הלינק הראשון בתור של הסרטון, יש לכם עדשה 1.6 וסנסור של סוני עם רגישות גבוהה לאור. זה אומר שבפועל אתם מקבלים תמונה יותר טובה בלילה, ולי ולכם זה נראה לי הרבה יותר חשוב. והדבר האחרון, זו המערכת האופטית פה, שהיא 7G, מערכת אופטית יותר מורכבת ויותר טובה ב-A119S מאשר ב-A119. זהו, אני מקווה שנהנתם רגע מזה שהטחתי בכם עכשיו מיליון ואחד נתונים. אני אשכרה לא יודע איך הצלחתי לזכור את רוב הדברים שאמרתי לכם, אבל אני מקווה שאתם נהניתם מזה, אני נהניתי מזה, וזהו, אני מקווה שאנחנו ככה נתראה בסרטון הבא שלנו, שזה עוד סקירת גדג'ט מגניב, כמובן בכפתור פה למטה, כפתור האדום של הסאבסקרייב, זה ירשום אתכם לעדכונים שלנו ולעוד סרטונים. אני הייתי צביקה מקופטר דיב, ואנחנו ברצף מטורף של סקירות.
תנו אגרוף לכפתור הלייקים עוד לא נתתם. אנחנו נתראה בגדשט הבא. יאללה, ביי.